רבותיי, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת. הקדוש ברוך הוא ילווה אותנו בכל רגע ורגע. באמת שיהיה לה והלאה ברכה והצלחה. שהפרויקט יצליח בעזרת השם. החברה שנבחרה פה זה חברת ויינגוט, חברה שיש לה המון ניסיון בפינוי-בינוי, הרבה פרויקטים, אני עובד איתם במספר פרויקטים גדולים מאוד, חברה אמינה, איכותית, טובה. חברת ויינגוט דאגה לכל הפרטים הקטנים, שנוכל לחייך ביום של אחרי ולשמוח באמת כולם ביחד בבניין החדש. לא עולם בקניין, השם זה הבניין.